תראו את מי הבאנו פה לרעיון מיוחד, חסיד לשכת 3. לראשונה הוא מדבר לאחר הקאמבק המפואר בהיסטוריית המוזיקה. ליפה שמלצר, מה שלומך? ברוך השם, שם עלייכם. שם עלייכם, אשמחתם? ברוך השם. ברוך הבא, תשמע איזה יופי על הכנרת פה, עם היכטה של איחוד הצלה, האמבולנס שלהם הימי. תודה ליוסי וכל החברים איחוד הצלה. כן, יש לנו VIP, עכשיו הגענו ממלון כנרות. נכון. והיה לנו הופעה אדירה אתמול עם זמבו ויינברגר ומלכוס ועם יהודה גלילי, מנחם טוקר היה מנחה. כתוב בנובי על מישהו שניגן עם כינור ובסוף הוא נפטר פתאומי ושאלו למה הוא נפטר, אז אמרו שבאמת העבודה של הבן אדם הזה זה להיות כנר שאנשים הולכים לעלות רגל בחג, לתת להם קצת רקע מוזיקה ושמפסיקים את השליחות, אז זה בעיה. אז אמיתי שיש לי שליחות ואני לא גר בסין, אני לא גר בסטיין ובמקסיקו. כאילו השליחות שלי זה הציבור שאני קיבלתי מתנה מהקדוש ברוך הוא, זה לא משהו שאני לקחתי, זה לא משהו שאני יכול לקנות וזה לא משהו שאני יכול למכור. זה לא, אני אומר תמיד, יש מישהו שיש להם בנק, מוכרים עכשיו הבנק, יש לנו שם טוב, אנחנו לוקחים $2 מיליון. אם אני מחר מחליט אני רוצה למכור את הביזנס שלי, עברתי 20 שנה, מנחם תשיג לי מישהו שיקנה את ליפה שמלצר ב$2 מיליון, אני לא יכול. זה סוג ביזנס רוחני, סוג ביזנס שאני לא בעל הבית כמו איזה נדלן. בנדלן יכול להיות שבן אדם יש לו אמונה, הוא צריך לעבוד קשה שלמכור את הבניין, אבל זה, הוא צריך לעבוד קשה על האמונה. אני, זה מגיע לי על שולחן אמונה, כי בוא נגיד, אתה יכול להגיד לי, ליפה, השירים שלך זה משהו, אבל אני לא יכול להבטיח לך שיהיה לי עוד שירים טובים. זה תמיד דבר שאני חייב לקבל כוח רוחני. זה הגיע ממקום של אהבה, שאנשים שדיברו איתי ואמרו לי, ליפה, מתגעגעים אליך. היה מצב, אני לא רוצה להגיד כמה על הפנים מה שהיה בדיוק, כל אחד יש לה דברים, okay. דברים אישיים. יש חלק ממני שכן רוצה לדבר על זה, שאנשים ידעו שלכל אחד יש את הבעיות שלהם. עניין של פרנסה, יש מנים שאתה יכול ללכת, מישהו, אני לא רוצה להגיד אתה, אבל אפילו לא בתור משל, אבל יש אנשים שיכולים ללכת ברחוב הכי שמח ובלב, עכשיו אין להם פרנסה, אין להם את זה, אי אפשר לדעת. אבל אני אומר שיש לי שליחות, חוץ מלהיות זמר, זה בסדר להגיד לאנשים שעברתי כמה דברים שילמדו מזה, שתרפיסט, פסיכולוג, יכול להגיד לקליינט, גם ליפה עבר דברים. אני חושב שזה באמת מצווה להגיד את זה. עד כמה השפיעה העובדה שאבא שלך נפטר על השינוי שעברת? אני חושב שהעיקר, אני לא רוצה עכשיו לבכות, אבל אני חושב שהעיקר זה החלק שאבא שלי נפטר. אבא שלי רצה לעשות לי טוב על הלב, כשאני עברתי כמה דברים, והוא לא יכול, לא היה לו את העצה והכוח באמת לעזור לי. והוא היה זקן, הוא הסתכל על כל זה שלי משנה תרגיל והולך לקולומביה וזה, והוא לא יכל, הוא לא היה לו מה לעשות. וזה נוגע לי בלב. הרבה. לא יכולתי להסביר לו, כן, הוא הבין, אבל לא, זה כמו אבא, לא, תחשוב שהבן שלך עובד משהו עם הציבור, עם הזה, ואתה באמת רוצה לעזור לו ואין לך כוח, יכולת. איך אתה היית מרגיש? וזה נפל לי אחרי שהוא נפטר. אחרי שהוא נפטר. כן. ואני באמת רוצה להאמין שאני לא מבין מה זה גן עדן ומה זה באמת לראות. אנחנו לא יודעים באמת מה... ואתה רוצה להאמין שהוא רואה אותך בשינוי. כן, כן. שהוא מבין את זה בעיניים שלנו. שהשתנית בגללו, אולי. כן. כן. אבל מצד שני, אני גם מאמין שזה נס
שפשוט לפעמים אני מרגיש, וזה מה שאני אמרתי, שאני קצת פרימיטיבי אולי, אבל אני מרגיש באמת שהוא עומד, שהוא עשה, הוא דפק בדלתות. זה נשמע לי פרימיטיבי, אבל ככה אני, אין לי דרך אחרת להגיד את זה. תוך, כתוב בספרים שעד 11 חדשים, אנשים שנפטרים דואגים לעצמם. ואחרי 11 חודש הם יכולים לדאוג לאנשים שהם אוהבים. זה קרה ב-11 חודש של אבא שלי. אה, באמת? וואו. אפשר להסתכל על כל מן השמיים שהכל בסוף זה לטובה. עניין שכל המוזיקה, בוא נהיה, אם הכל היה פייר מההתחלה, ושרתי בסקוויד וחסידים, אולי עוד 5 שנים, יש עוד זמרים, כן, יש לי את הכישרונות שלי, אולי זה קצת שונה, אבל אולי זה היה לטובה שככה כמה שנים לא שמעו אותי, ופתאום עכשיו זה מגיע כמו כמעט זמר הכל מחדש. מה נפגעת הכי הרבה בתקופה הזאת שלא היית, שלא היית במוזיקה? נפגעתי מהכל, היה מאוד קשה, היה מאוד קשה שהרגשתי ש... תשמע, היה לי גם עבודה, אבל לא היה לי בצורה כמו שהיה לי אי פעם וכמו שיש עכשיו. אלפי חסידים אוהבים אותך כל כך. הם היו חסרים לך הקהל הזה? היו חסרים לי מאוד, אבל אני גם ראיתי עכשיו כמה שאני הייתי חסר להם. וזה, זה, זה כאילו בלי רמז, זה מה שהם אמרו לי. אני אספר סיפור שאני לא סיפרתי אף פעם, שאף אחד בבקשה לא יעשה את זה, כי זה יכול להיות תרחס הצדיק. אבל נכנסתי לחנוכה, לחנוכה קניאבסקי, ושארתי שם, חושב שזה היה חנוכה. הסיפור זה שאמרתי לו, אני מתחזק, ואני בן אדם שמאוד מפורסם, ואני רוצה מתנה ממנו ספר שזה יחזיק אותי. אז הוא שאל אותי איזה ספר, אז אמרתי מה שכבוד הרב יחליט. אז הוא אומר לי, תמה דקרו. בכל שמדבר, הוא אומר בו בו לכל אחד. הבן שלו ישב שם, הוא לא הבין מה קורה. הוא אומר לנכד, תביא תמה דקרו. אז אני חושב לעצמי, מה, אני אקבל את זה, אבל מי ימין לי? אמרתי, אני רוצה שאולי לקבל את הכבוד, כמה מילים, לכתוב לי. אז הוא שואל אותי מה לכתוב, אמרתי ברכה. אז הוא לוקח את, ואני מנצל את המצב, ויש שם 10 חבר'ה, והם לא מאמינים, ואני אומר, אלו זה ליפה. אז הוא אומר, מה? אז הבן שלו כותב על נייר, בגדול, אלו זה ליפה, שם את זה, והוא כותב, לכובד אלו זה ליפה שליטה, ברוכה והצלוחה, לבחיים קניאבסקי. וואו, מדהים. נכון? נדיר, זה לא קורה. זה לא קורה. אז הבן שלו אומר לי, זה לא קורה. היה לך סייעתא דשמיא. אז יש לך אותו מאחוריך, אתה שר אצל הרבס, ובחתונות, ואדמו"רים, וכל מיני דברים שאנחנו לא יכולים כמובן לדבר. איזו עוד חוויה יש לך מזה, רבי או אדמו"ר או רב? עכשיו אני עושה חרוזים לרבי אחד גדול, הוא ביקש ממני לא לפרסם את זה יותר. לא, הוא ביקש ממני לא לפרסם את זה עכשיו, הוא אומר לי, עוד 30 שנה. אבל אני עושה כל החרוזים לכל המצוותם, זה כל הרבנים שהולכים לרקוד שם. אני כותב כל החרוזים, ותלמיד שלו משאיר את זה. ועכשיו, לפני ההופעה, אחרי ההופעה, אני עסוק לעבוד על זה כל הזמן. אגב, אתה כותב, סתם מקצועית, אתה כותב את החרוזים שלך, או זה הכל בראש? זה בראש. אז אמרתי לכבוד הרב, שהכי קשה לי זה לכתוב את זה. כי אם זה שיר למרדכי בן דוד, זה 10 שירות, 12 שירות. אבל לעשות חרוזים, פתאום זה דפים ודפים ודפים. והכל מגיע מהראש? כן, אבל כשאני עומד ככה, אני יכול לחשוב ככה על המקום, אני מתכונן קצת פה, אני צריך לכתוב כל מילה ולעבוד, והם אומרים, אולי הרב לא אוהב את זה, צריך תחליף. זה הרבה יותר קשה. אבל סתם, ברמה מקצועית טכנית, איך אתה עושה את זה? כל כך הרבה מילים לזכור בחתונה, לייב על הבמה. זה מתנה, אני יכול לעשות את זה גם פה, זה מתנה, זה לא רק בחתונה, זה אפילו על הספינה, בלי עין הרע. זה מתנה מהקדוש ברוך הוא, מן השמיים, אני סוחף פה על המים, ואני אומר, הקדוש ברוך הוא, תסתכל עליי מן השמיים, תן לי חיים, אין חיים אלא תורה, אין מים אלא תורה.
אבל אם אין קמח אין תורה, צריך פרנסה. הקודש ברוך הוא, תעזור, תביא לי את האור. אוי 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 אוי, אני יושב פה על הבוקר, מצאתי בנחם תוקר. אוי, מגיעים מכינורות, להגיד שמע ישראל, השם אלוקייני, השם אחד. וואו, זה בשליפה, זה מדהים, זה באמת. תשמע, קיבלת כישרון, מעבר לשיר והלחן, הזיכרון הזה לעמוד על במה בחתונה ולזכור כך בעברית, אנגלית ויידיש. כן, ואנשים חושבים ש... זה רק החרוז בסוף, זה לא רק החרוז. לפעמים, אם עושים שירה שלמה רק בשביל החרוז, זה פתאום לקח מידע ארוך. אני, גם אם אתה מסתכל על החרוזים שלי, זה ברוך השם שזה הולך כל כך מהר, שבפנים בתוכן של המילה, אני לא צריך להגיד סתם מילים שזה לא נכונים רק בשביל שזה יתאים לחרוז. זה נהיה כאילו שיר. אבל זה מה שאמרתי מקודם, זה יכול, מחר זה יכול ללכת פייפן. כאילו אתה זה... מפחד מזה? אני תמיד מפחד שאני מבגש, שהקול שלי יהיה טוב, שהמוח שלי, כי זה עניין של מוח, זה עניין של רעיונות. אם לא נופל רעיונות, אז לא נופל. יש אגב שירים שאני עושה בבתי חולים, אני עושה הרבה שירים על מקום שאני שר. לא נגיד אם הייתי עושה עכשיו שירה, לא רוצה עכשיו לעקוף את כל המקומה וזה, אבל זה היה משהו רגוע במים. אם אני עושה את זה בהופעה, אז זה יותר לייבדי. אם אני עושה את זה בבית חולים, זה הרבה רגש. תלוי איפה אני עושה את זה. עשיתי שיר אצל הטויסי, זוכרן לברוך, שהגיע לאמריקה בהספס, הספס זה מקום שרק מגיעים איפה שכבר יודעים ש... ועשיתי את השיר, אוי, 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 ון, אוי, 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 ון. שסמת. אתה עשית את השיר. עשיתי את זה אצל הטויסיק שבועיים לפני שהוא נפטר. זה שיר שקורע הלב. תעשה לי את זה קצת על המים. עשיתי ניסוי, לא משאיר אלי יוסילובוי. עשיתי ניסוי, לא משאיר אלי יוסיל. לא הובוי, עשיתי ניסוי, אלוהים אשיר ליוסיד, לא הובוי, אלוהים אשיר ליוסיד, לא הובוי. חושד ישי איזנוח נשדו, זינג משיר, מזינג שיר פרבוס וצם. חושד ישי איזנוח נשדו, זינג משיר, מזינג שיר, פר על ישיר, פוס גייד בקורב זן. אוי אוי, יוי אוי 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 ון. אוי אוי, אוי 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 ון. אוי אוי, אוי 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 ון. אם לא עכשיו, פרייגן מיר ונדן. וואו, אני לבד פה, אני מוכר לך כפיים, מדהים. אנחנו פה בחסידיש קייט אונליין 3, על היחד, על האמבולנס הימי של איחוד הצלה בכינרת בטבריה, בלי פשמלצר, רעיון בלעדי. טבריה מאחורינו, מלון כינורות גם, תודה רבה. יש פה מה, בלנס גם, יש פה את הרמב״ם. איזה אווירה שיש פה. יש פה זבלה, יש מירון, לא מרחוק, יש צפת. יש הרבה דברים, תמיד כשאני מגיע פה אני גם מסתכל, חושב על אומנות, כי בצפת יש הרבה אמונות. אומנות, כן. איך העברית שלך באמת כל כך טובה? אני למדתי במכה והייתי גם קצת גבאי. הוא חיבר אותי לשיר כל פרעתי צנחת. וזה נתן לי אומץ. השיר, אני זוכר, הישרתי משוי חסדכו, משוי חסדכו, ליאו. זה שיר ארוך, אבל השרתי שם הרבה שירים. בקיצור, מה שרציתי להגיד, ששם רק לימדו בעברית. כי הילדים שם, שהגיעו לשם, רק דיברו כמעט ורק עברית. והמגד שיעורים היה מסרט ויז'ניץ' מיגור. אז הם דיברו עברית. ואני לא הבנתי מילה. אז אבא שלי, מסכן, הוא לא הבין, כאילו, הוא שלחו אותי לישיבה בקריית אתא, אני רק דיברתי יידיש.
אני כל היום יושב ככה, ואומרים, חרוך, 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 חרוך. והיה לי מאוד מאוד קשה, אבל אחרי שאתה יושב עם אנשים חצי שנה, אתה כבר יודע עברית. אתה מתחיל לדעת. היום הכי קל לך לשיר בעברית. ושנתיים למדתי שם, וכל העברית מזה תפסתי. וואו, הנה אתה עושה חרוזים. והיום אני עכשיו עושה מזה ביזנס, שאני בא לארץ, אני יודע לדבר. בוא דבר על הדיסק. הדיסק הזה ממש אמור לצאת בתקופה הזאת. יוני דיקמן מפיק אותו מוזיקלית, נכון? מאבד אותו מוזיקלית. מה הסגנון שהולך להיות, והאם זה הולך להיות כמו הסגנון של ליפה של פעם, איזה ליפה של פעם, זה הסימן שאלה הכי גדול שיש שם במוזיקה החסידית. מה הולך להיות הדיסק של ליפה? אז במקום לענות את זה בתשובה ספציפית, אני פשוט אגיד מה היה פה, תוך שנייה, וזה באמת התשובה. אני התחלתי לעשות דיסק לאבא שלי בזמן שלא האמנתי שאנשים בכלל יקנו את זה בחסידים, אבל אני עשיתי את זה בשביל הנשמה שלי. רק שירים של סקוויר, אבא שלי, של בודפסט, של רוס, מהבית הישן. ופתאום הגיע המצב שעכשיו אני שר בהופעות וחתונות במצוות, ואנשים גם רוצים לשמוע ממני להיטים. אז עכשיו הכנסתי להיטים, אז אמרתי, אולי אני שם את הדיסק של אבא שלי בצד, אני מוציא רק להיטים. וזה גם אני לא יכול להביא לעצמי לעשות את זה. אבל אם אני מוציא רק שירי אבא, אז אנשים יגידו, מה חיכינו, זה הדיסק, זה רק שירים ישנים, אנחנו רוצים שיר שהולך להופעות. אז זה נהיה עניין של ערבוב, שירים של פעם, להיטים של היום, אבל בסוג של ליפה בדרך, וגם זה לטויבה, וטיפה של היום. כן. וואו, אתה כתבת את כל השירים? לחנת את כל השירים? מה שאני לחנתי, לחנתי, והשאר זה ישנים עוד מלפני 200 שנה. אתה מתרגש מהדיסק הזה? כי זה הדיסק הראשון שלך מהקאמבק. כן, יש שירים שאני מאוד מתרגש ואני משמיע את זה לאנשים, איזה שתי שירים, אומרים, אה, זה סתם שיר ישן, לא מתחבר. ואני אומר, אני שם את זה, כי אולי רק אני מתחבר, כי זה נוסטלגיה בשבילי. אבל אני אשים את זה בפנים. עשית שינוי, חזרת, כאן צריכים לעשות פה שינוי בפנים. מי אתה חושב, איפה אני יכול ללכת למקום שיש משקפיים שמתאים גם לליפה וגם חסידי? הנה, שלחתי, הלפרין שלח לנו אליך שניים, כן. ונראה, אז אני חושב שזה, זה מתאים טוב, יש איזה שילוב בין חסידי לליפה. וואו, נו. מאוד אהב. מנחם, מה עם הלפרין שלך? הנה. אלים, אוקיי. חבר'ה, לסיום, כולם רוצים לדעת האם בדיסק הבא, ובכלל אם הקריירה שלך תמשיך ותהיה מיובין עם אלקייני, והדרך וכל השירים של פעם של ליפי הלחין, האם יש לך היום זמן לזה, האם יש לך עומק להלחין, האם יש לך סבלנות להלחין את השירים האלה? אני בטוח יעשה, יש לי עכשיו על השיר תתה תתה גב שמירה ציקרל, זה תתי, תביא לי סוכריה. כי היה סיפור פעם בסקווי שהיה איזה מישהו שהיה לו, איך אומרים, פסיכולוג, דברים קשים על הדרך, והוא כתב על קוויטלו שהוא רוצה סיגריות וקפה. אז הגבאי צחק, זה מה שמבקשים, אז הרבה אומר, ומה שאתה מבקש מיליון דולר בשמיים זה יתה טוב. אני חושב אולי הרבה זכרון לברוכה, לא משנה, כי זה סיפור טוב. כאילו שהסוכריות, כל אחד צריך סוכריות אחרים. איך יקרא הדיסק לסיום, מה השם של הדיסק? גוואלדיק, גוואלדיק.